זהו. אז בוקר טוב לכן. אנחנו נפגשות היום יום חמישי, 10 בבוקר, Eastern Time, ו-5 אחר הצהריים בישראל. תודה לכל מי שהצטרף אלינו. אנחנו הולכים להגיש בפניכם את חוכמת הלב, שזו שיטה אקלקטית של כל מיני מתודות שנצברו ביחד. והן מקבלות השראה מעולם הפסיכולוגיה הרוחנית, מעולם של ימימה אביטל הצדקת, שאני אפרט עליה יותר בהמשך, מעולם הטנטרה, מעולם של ברסלוב, וגם מלנדמרק אדיוקיישן וטוני רובינס וכל תורות ה-NLP. אני ליאת ברקו, אני יזמית ופסיכולוגית רוחנית, יש לי תואר שני בפסיכולוגיה, ואני מנחת קבוצות מורשת של שיטת ימימה. שיטת ימימה זו שיטה קוגניטיבית הכרתית שמדברת על תודעה, ובעיקר על איך לעמוד בצורה חזקה ועמידה בפני כל אירועי ומשבר החיים. עכשיו, כשאני אומרת את זה, אני לא למדתי את זה תיאורטית, אני גם עברתי משברים גדולים ועמוקים מתוך ג'רני ומסע מאתגר של הרבה פיקים בחיים, הרבה דברים שהשגתי, לעומת הרבה משברים קריטיים אקוטיים שריסקו אותי. ומתוך זה, ואני בטוחה שגם לכם, וזה אלו הם החיים, התעוררתי ולמדתי, וכשאני אומרת התעוררתי, בזמן הקורונה הייתה לי התעוררות רוחנית, ואז הבנתי שהעבודה שלנו היא בעצם כרוכה בהרבה לימוד, והלימוד הזה מעלה אותנו ברוח, וככל שאנחנו עולות ברוח, אנחנו מצליחות לעשות עבודה רוחנית. כשעבודה פיזית מאוד חשובה, עבודה במיינד מאוד חשובה, אבל אם היא לא מגיעה גם עם עבודה רוחנית, אז הנשמה שלנו מתייבשת, והיא לא, והיא קמלה, ואנחנו רוצים להשקוט אותה. ועל ידי זה שאנחנו מרווים אותה, אנחנו צריכים באמת לשמור על זה, כמו שאנחנו הולכות לג'ים כל יום בבוקר, הלוואי והייתי הולכת כל יום בבוקר, אבל משתדלות להיות בתנועה או לעבוד על הגוף שלנו כמה פעמים בשבוע, אותו דבר צריך לעשות גם על הנשמה. וברגע שאנחנו עובדות על הנשמה ואנחנו נכנסות לתוך לימוד משמעותי רוחני, אז הנשמה שלנו יותר מחוברת, וכשהיא מחוברת היא אינטיון אחד עם החלקיק האלוהי שלי, ביחד עם הקוסמוס או עם השם או עם אלוהים או עם בודה או איך שלא תקראו לזה, אז יש איזשהו מין איזון שקורה לנו בין כל הצ'קרות, בין כל המרכזים האנרגטיים שלנו, שמפרים אותנו ומביאים אותנו לאיזשהו מצב אופורי, שזה שם החברה של האתר, תבדקו עליו אחר כך יותר מאוחר אם בא לכם, נקרא אופוריה state of mind, מצב אופורי, ואיך מגיעים למצב האופורי הזה שמבחינתי אני קוראת לו אורגזמה רוחנית, שזה פיקים של רגעים כאלה, של בעזרתם אנחנו מצליחים להגיע ולהושיל את עצמנו מהמצבים הספוכים, המאתגרים, הקשים האלה, ובצורה של לימוד והתבוננות על הכל ממבט מעל, אנחנו מצליחים בעצם לעלות מעל עצמנו ולהתמודד עם כל דבר שנקלע בדרכנו. אז זו הייתה הקדמה עד לפה, וקצת על ימימה. ימימה הייתה צדקת, שהייתה מקובלת על מקובלים, אישה פסיכולוגית, מורה פסיכולוגית שהגיעה ממרוקו לארץ, והיא גרה בבאר שבע, והיא פיתחה שיטה הכרתית שגרמה להמון אנשים ללכת אחריה, ודרך השיעורים שלה היא הצליחה באמת להביא מידעים שהם לא כתובים בשום מקום,
מידעים בעצם מתוקשרים, והיא הייתה מצליחה להביא את ה... לגוע בכל אחת ואחת שהייתה בחדר, ולדעת בדיוק מה כל אחד הייתה צריכה, ועל ידי זה הייתה מביאה את, ה... את השיעור לאיזושהי... לנקודה של, שמדברת לנקודה משותפת ש, שקשורה לכל האנשים בחדר. אז כשיש את האנרגיה ויש את הנוכחות בחדר, זה הרבה יותר קל, והזום הוא אמנם משהו שהוא מגבש בין כל היבשות, אבל אם הייתי רואה את הפנים שלכם, הייתי יכולה נגיד אנרגטית להרגיש אתכם יותר, ו, ולהביא איזשהו משהו שכל אחת מכם צריכה לגעת בו. אז אם אתם רוצות לרשום לי בצ'אט לשם על מה אתם כרגע, עם מה אתם מתמודדות בחיים שלכם, שהייתם רוצות to reinforce, ואז בזכות זה אנחנו יכולות לגעת על נושא מסוים. עכשיו, זה בצ'אט. בעקבות הלימוד של ימימה, המון המון תלמידים, זה היה התורה שבעל פה בעצם, אז זה לא היה מוכר בשום מקום, והמון תלמידים רשמו את התובנות ואת ה, את ה, את הסגולות ואת כל החוכמה, את כל הוויזדום שלה, ומתוך זה נהייתה שיטה, התפתחה שיטה ש, שהיום מלמדים אותה אלפי אנשים בישראל, והיא מאוד מרפא, זה ממש לימוד מרפא לנשמה, לנפש, ו, וזה כלול בהמון הסתכלות על מידות, על מידות של, הרי למה מגיעים לאיזשהו לימוד, למה אנחנו צריכים לחזק את הנפש, כי אנחנו לא סתם הגענו לעולם הזה, באנו לפה לתקן, וכשאנחנו מתקנים, אנחנו מתקנים את עצמנו לא מול אחרים, אלא בינינו לבין עצמנו, במידות שלנו, בהתנהגויות שלנו. כשזה בעצם reflected with our relationship, עם המערכות יחסים שלנו, בצורה שמתבטאת החוצה עם כל האנשים שנקלים מולנו. אבל בעצם כל העבודה היא פנימית, וזה אומר שבן אדם אחד יכול לשנות בתוך עולמו מערכות יחסים חיצוניות, גם אם זה מול הבן זוג, גם אם זה מול הילדים, גם אם זה משפחתי בעבודה או כל דבר. מספיק בן אדם אחד שיהיה בתודעה עמוקה ומלומדת, כדי שהוא יוכל להביא את ההשראה לתוך המערכות יחסים שלו. אז בעצם מספיק שאני עושה את הלימוד בשביל שאני אוכל לתקן את עצמי, על מנת לתקן את הסביבה שלי. הרי כולנו מגיעים ממקום של doubts sometimes, או חוסר איזון, או חוסר תשומת לב, או משבר, או חוסר משמעות. ומה שקורה בזמן הלימוד, אנחנו באמת לאט לאט מתייצבות ומגלות כל מיני אפשרויות על ידי מושגי היסוד של ימימה, שהם מדברים על איזון ועל הכרה תודעתית ועל הפרדת שדות ועל לימוד של הילדה קטנה מול הלומדת, וכל המושגים האלה בעצם ברגע שאנחנו מבינים אותם ומביאים אותם לתוך החיים שלנו, אז אנחנו מצליחים להבין למה אני פועלת כילדה קטנה, כילדה שלא קיבלה תשומת לב, שלא קיבלה אהבה, שלא ראו אותה, כילדה שלא הייתה מסופקת, ואיך היום בתור מבוגרת אני מביאה את זה בלי לשים לב לתוך ההוויה שלי, לתוך הזוגיות שלי. ואז יוצא שככל שאני נכנסת ללימוד ואני מסתכלת על מצבים כלומדת, אז אני מצליחה להתמודד איתם עם כלים חדשים שאני רוכשת לי, שהם הרבה יותר מצליחים לתת לי לגבור, אוקיי, מגבורה, שזה אחת המידות בקבלה, מצליחים לתת לי לגבור על כל, על כל אתגר שמגיע לדרכי. עכשיו, למה חוכמת הלב? למה קראתי ללימוד הזה חוכמת הלב? כי זה לימוד שאני מביאה אותו,
אוקיי? היי, לימור, איזה כיף לראות את הפנים שלך. זה לימוד שאני מביאה אותו, והוא בעצם המון המון השראה מכל השדות האלה שנגעתי בהם. אז נגעתי עד עכשיו על ימימה. הטנטרה זה באמת עולם של להיות בהוויה, להיות בנוכחות, שרוב האנשים היום לוקים בזה. רוב האנשים היום, רוב הזמן, נמצאים מול הטלפון, והם שוכחים בכלל, כשהם הם, הם לא שמים לב ליד הילד, שאנחנו מול הטלפון, ואז מה קורה? הילד רואה אותנו מול הטלפון, הוא לוקח דוגמה, והוא גם הולך לטלפון, וזה נהיה החיים שלו. זה מין כל מיני טריקים, גם נשימות עמוקות, אוקיי? טנטרה בדרך כלל associated with sex. עכשיו, יש גם נופח של סקס בטנטרה, סליחה, אבל זה לא רק זה. טנטרה קודם כל זה ללמוד איך להיות ב-present moment ולחיות אותו במלואו. לדוגמה, אם אני עכשיו מולכם, אני פותחת מצלמה ואני מראה את עצמי ואני בנוכחות. וזה הרבה יותר נעים לי, כי כשאני באה לעשות sharing עם מישהו, אם אני באה לעשות אהבה עם מישהו, אני לא מתחבא מאחורי מצלמה, אני רוצה להיות בנוכחות מלאה, אני רוצה ללמוד איך לעשות את זה. ואז כשאני לומדת איך לעשות את זה, יש כל מיני שיטות בטנטרה שמלמדות אותי להיות בעדנה וברכות ובתשומת לב ובהתבוננות והסתכלות מעמיקה שגורמת לי להיות באמת קשורה לאהבה ולאכפתיות ופותחת לי את הלב. כי ברגע שאני סוגרת או חוסמת, אז זה לא מאפשר את הקשר הישיר של פגישת לב מול לב, אוקיי? אז זה הטנטרה. וכשאנחנו לומדות בעצם איך לפתוח את הלב שלנו, ואנחנו מביאים את הפנינים של כל הלימוד הזה, אז אנחנו מתחברות לאט לאט לחוכמת הלב. כי מה שקורה, יש לנו בבאדי שלנו, בגוף שלנו, יותר ממוח אחד. אוקיי? רובנו חושבות שאנחנו מופעלים מהמוח, ב-brain, בראש שלנו. כשבעצם יש לנו עוד כמה מרכזים של wisdom, של חוכמה, that we don't tap on. ואחד מהם זה חוכמת הלב. שללב שלנו יש חוכמה משלו, שברגע שאנחנו יודעים לחבר בין, ולהיות קשובות למה שהלב שלנו מדבר ולחבר את זה ביחד עם המיינד, אז נוצר איזשהו איזון שהוא מביא ומאחד את המרכזים האלה למצב שמכניס אותי לאלמנט יציב יותר, מאוזן יותר. ובנוסף לזה, אחרי שלומדים את חוכמת הלב, יש גם את חוכמת הסקס, הצ'קרל, שזה בעצם how to be, כי רוב הסקרל שלנו, המרכז האנרגטי המיני שלנו, הוא, יש בו המון המון עוצמות והמון כוח ועוצמה שממנה האישה בעיקר מתחברת, וברגע שהיא מחוברת לשער הזה, לגייט הזה, היא מצליחה להגיע לאיזשהו רטט בגוף שלה שהיא מעלה אותו, שמשפיע על כל המרכזים האנרגטיים הנוספים. אז הנה לימור מחדדת ואומרת ומדייקת שכל השפע מגיע בעצם מצ'קרת המין וגם כל החסמים. אז בעצם למה קראתי לזה שער? כי ברגע שהשער הזה חסום, אוקיי? שהוא השער הבסיסי, וברגע שאני לומדת איך לפתור את כל המחסומים האלה, אני מאפשרת איזשהו גל שמעלה אותי ברוח, אוקיי? ופותח לי את כל השערים הנוספים. ואז מה קורה? אנחנו מצליחים להגיע לאיזושהי אורגזמה רוחנית שאני באופן אישי חוויתי אותה, אוקיי? עכשיו להגיד לכם שאני חווה אותה יום-יום? לא.
אבל בזכות זה שחוויתי אותה ונגעתי בה, הצלחתי להגיע לפיק הזה, אני יודעת מה מצריך ממני כל יום לעשות, על מנת לשחזר, אוקיי? את ההרגשה העילאית הזאת, שהיא באמת הרגשה עילאית. עכשיו, איך אני עושה את זה? יש כל מיני כלים. אז אני לדוגמה, אני מקשיבה המון לפודקאסט של ברסלוב, של גדליהו פנסטר. כל בוקר אני קמה מוקדם ואני עושה הליכה ומכניסה את עצמי לפריים מומנט שטוני רוביץ מדבר עליו, שבעצם זה שאני קמה בידיעה שאני הולכת לגבור, אוקיי? על המיינדסט שלי, ואני מכניסה את עצמי לאיזשהו תדר של עבודה שהיא מחייבת אותי מול עצמי קודם כל, אז אני באה לחיים האלה מתוך מקום של להשתדרג, ממקום של self-development ופחות ממקום של קורבן, אוקיי? ואז מה שיוצא מזה, ברגע שאני מחויבת לעצמי, אני לוקחת אחריות על החיים שלי, כי מה קורה ברגע שאני מאשימה מישהו, אוקיי? אני שמה שתי אצבעות שמופנות אליו, אבל בעצם שלוש אצבעות מופנות אליי. אז הדבר העיקרי פה היא לקיחת אחריות. וברגע שאני לוקחת אחריות על החיים שלי, אני לא יכולה להאשים אף אחד בכל מה שעובר דרכי ובכל מה שקורה ונקלע אליי, גם אם זה אתגרים. ברגע שמגיעים אליי עם אתגרים, כל הרע בעצם בסופו של דבר מתגלה כטוב. כי גם אם אני עברתי עכשיו משבר, או גם אם אני עברתי גירושים מאוד קשים, או התמודדתי עם מוות של בן אדם יקר, או עברתי מחלה נורא קשה, באיזשהו מקום אני לא יכולה לתת לזה לעבור לידי. זה שם אותי במקום של שאילתה, של שאלה, שאני ברגע שאני מתחילה לשאול, אני מתעמקת, וככל שאני מתעמקת בנפש, אני מצליחה להבין שכל רגע יש לו משמעות, וכל רגע יש לו בעבורנו מסאג', יש לו הודעה בשבילנו. אז או שאני מתאהבת בחיים, ואני לוקחת את החיים כמשהו קוסמי שיכול להניב לי ולהביא לי משהו עם המון השראה, או שאני בוכה על גורל ימר ואני מתקרבנת ואני פחות יודעת ופחות מתעמקת במשמעות ולוקחת את זה יותר כאוטומט. כאוטומט שקם בבוקר, עושה את המלאכה שלו וחוזר לישון בלילה ללא שום משמעות. אז מה שהלימוד הזה מביא אותנו בעצם מחזק לנו את השריר הזה שאנחנו מפגשות פעם בשבוע ואנחנו לוקחות ביחד פסוק שאנחנו קוראות אותו ביחד ואנחנו כותבות אותו. ולמה אנחנו כותבות אותו? קודם כל זה פסוק שהוא מין הוא knowledge, הוא ידע קבליסטי עתיק. כי בעצם זה שהוא היה מתוקשר, זה מגיע באופן עקרוני לפי המחקר שלי, מהארי הקדוש ומרבי עקיבא ומכל מיני צדיקים שהיו קשורים לימימה, שהם בעצם מדברים את אותה שפה בסוף היום, ואהבת לרעך כמוך. וברגע שאנחנו לומדים את זה ביחד בחברותה, זה מעלה את הקבוצה ואת האנרגיה של הקבוצה, כי כל אחד מקבל את הוויזדום הזה, וזה נוגע לו בנשמה בצורה אחרת. ומה שקורה ברגע שאנחנו מתחילות לשתף אחת את השנייה באיך שהיא קיבלה את זה, אז אנחנו מתחילות ללמוד אחת מהשנייה את כל התובנות שלה. ואז זה יוצר איזשהו אפקט שהוא מהדהד לתוך ההוויה שלנו, כי אני יוצאת מהמוח הקטנות שלי הקטן, ואני מחיבה את הלימוד לתוך השארינג, שזה מתאפשר בקבוצה בעצם. אז אני מזמינה אתכם כרגע, אני בעצם, מה שאני אעשה, אני אפסיק להקליט.